שלא טראמפ מכריז על מדינת ישראל ועל עתיד המדינה והעולם, אלא אנחנו, עם ישראל שבארץ ישראל, מכריזים על זה במהות הקשר בינינו. עם ישראל ומדינת ישראל איבדו את הכוח הרוחני שלהם לפני 2000 שנה, מזה שנפלו בהכרזת רבי עקיבא מאהבת אחים לשנאת חינם, שחורבן זה לא שנפלו כקורות של איזה בניין, אלא שנפל הקשר בינינו הלבבי שהיה בעם ישראל. שהקשר בינינו זה נקרא בית של קדושה, בית המקדש. ועל זה אמרו מקובלים, מה שכל הדורות, ורבי עקיבא צעק בחורבן בית המקדש, ומשך כל 2000 שנה אלו אמרו כך מקובלים. יחד עם זה שהם כולם מאוד מאוד תמכו במדינת ישראל ובקמת היישוב וכו', אבל גם כן מצד השני הם דיברו על זה איזה צורה, איזה צביון צריכה להיות למדינה הזאת. ולכן הכרזת טראמפ ודאי שלא תביא לכאן שום ישועה. הייתי מאוד ממליץ לטראמפ ללחוץ על עם ישראל שהתחילו דווקא להתפתח ולעשות מה שמוטל עליהם. נבין שבידינו זה המפתח ואנחנו כן נביא את העולם לתיקון הנרצה דרך התיקון היחסים, החיבור בינינו.